דרך כפר כשיטה אחדותית של עיצוב סביבות חינוך לכידות, מציעה רעיון בסיסי של קודם כל מחויבות לעצב סביבות חינוך שמסוגלות להמיר ריק קיומי במלאות ערכית, וזו בעיניי תשתית ראויה של ייעוד לאומי משותף. בד בבד אנחנו רוצים להשיב את כולנו למשבצת של בוני מולדת. בוקר טוב לכל השותפים לדרך וברוכים הבאים לכנס מרחביה השלישי. התכנסנו היום עם סיומה של עוד שנת פעילות ענפה לומר תודה. כזכור לצועדים בדרך כפר, כל מבוגר הנמצא בסביבתם של המתבגרים בקהילת החינוך הוא מחנך, והוא עשוי להיות המבוגר המשמעותי ביותר עבור המתבגרים. העניין של כפרי הנוער והחינוך דרך אורח חיים כפרי הוא משפחתי. משפחתי שבטי, הייתי אומר, לא נבדק. אנחנו כולנו בחרנו, כשהתחלנו לפני 3 שנים, לא להתכנס בתחום המושב הפנימייתי, אלא להניף מהשדה דגל שקורא לחברה לא פחות מאשר לשנות כיוון. ובהיותנו חפצי חיים, צריך לבוא שינוי קיצוני, שאיננו עוד מאותו דבר. צריך לבוא מהפך תפיסתי, שלדידנו זה להציב את האיכות האנושית, הערכית, של כל סביבת חינוך בראש סולם העדיפויות. עתיד העולם בידיים שלך היא אמירה שנותנת כוח לילד. היא אומרת לו, לא רק העתיד האישי שלך בידיים שלך, כי אתה מתקן את הלב שלך ואת הנפש שלך לעתיד טוב יותר אישי, אלא עתיד העולם ואנושות בידיים שלך, התפקיד שלך הוא לתקן את העולם. אנחנו עוסקים בנפש של הילד, וכל מה שנותן מענה לתיקון הלב של הילד, הוא המשימה שלנו. ברגע שזאת החשיבה, הכל מסתדר לפיה. הכל נהיה יותר פשוט, הכל נהיה אחרת. אתה הולך בכפר ופוגש אותך ילד באמצע הדרך, ומבלי מיסים הוא נכנס אליך ככה מתחת לידיים. הוא אומר לך 2 דברים. א', אני רוצה את החיבוק שלך, אבל הוא מחבק אותך להגיד לך משהו שהוא לא תמיד יודע להגיד אותו. כי שלפעמים עובר מישהו מאוד כועס עליך והוא מפנה את הראש, אתה מרגיש שמשהו קרה. אנשים עובדים פה מאוד קשה. שום כסף לא יפצה על זה. הדבר היחידי שמרוויחים, זה באמת סיפוק אין סופי, מה אנחנו עושים עם הילדים האלה. זה משהו שאי אפשר להגיד מה קורה כאן באוויר הזה. אבל יש כאן משהו. כפרי הנוער בימים הראשונים הם קלטו נוער עולה. נוער שבעצם הגיע לישראל כניצול שואה. וכפרי הנוער במקרים רבים הפך להיות הבית היחיד שלהם. הנוער שנקלט אצלנו בתום ובכפרי הנוער האחרים הם העתיד של מדינת ישראל. אם הסביבה מכבדת את החניך, הוא מרגיש טוב יותר. וניתן לשנות התנהגות, או ניתן לעשות שינוי כשאתה מרגיש טוב. רוצים שילדים יהיו פתוחים לשינוי. אנחנו רוצים שאנשים יהיו מוכנים, הם צריכים להרגיש טוב פה. והסביבה חייבת לשדר גם כבוד כלפי החניכים, וגם הערכה, וגם אסתטיקה. אני מאמינה שאנחנו צריכים לראות כל בן אדם. זאת אומרת, לראות אם זה תלמיד, אם זה צוות, אם זה מנהלה, כל אחד לראות מי הוא, מי עומד מאחוריו, מה הסיפור שלו, לזהות את העוצמות של כל אחד, לדעת את החולשות שלו, ומתוך הדברים האלה לנסות להצמיח ולקדם כל אחד כמה שניתן. הייתי רוצה שכל תלמיד, ללא יוצא מהכלל, ירגיש שיש לו פה לפחות אדם משמעותי אחד, ממש משמעותי. המילה בית בשנתיים האחרונות עולה בעוצמה חזקה ביותר. ואני חושב שברגע שהבוגר נמצא פה, זה מחדד את הנושא של המילה בית לאלה שנמצאים בבית כבר. כי זה לא מובן מאליו. 3 שנים אחרי, אני עברתי תהליך. אני רוצה מובדה שהיום אני מצטלם פה כי חשוב לי להראות, חשוב לי גם להגיד. אני עברתי תהליך עם עצמי של למידה, של שינוי, של תיקון. סוגיה שאנחנו מאוד עסוקים בה, מה המשמעות של קהילה. אתה הופך ממוסד חינוכי לקהילה, שיש בה מרקם חיים שהוא כולל הכל. אני חושב שהסיפור הגדול שלי מינורד, שלא התחיל היום, התחיל הרבה שנים קודם, בעצם אפשר לקהילה הזאת לעבור את המשבר בצורה טובה. אנחנו אומרים לכם
כאן, המכינה הקדם צבאית ימין אור, זה בית כדי להצליח שכל אחד יצליח לעשות את מה שהוא רוצה. ערכי, לגלות את עצמו, מה הערכים שלו, מה היכולות שלו, להגשים את עצמו ולהיות מאושר. ושבאמת בסוף השנה ועוד שנים רבות נוכל להגיד כל אחד לעצמו, וואלק, מגיע לי כיפה. צריך להשתמש במוסד הזה שמילא תפקיד כל כך חשוב בתנועה הציונית כמו כפרי הנוער כדי להקפיץ את מערכת החינוך. מרשים ומרגש להיות בנוכחות אנשים, אנשי חינוך, אנשים שהילדים, שהנוער הזה כל כך קרוב לליבם. פשוט התרגשתי לראות ולדבר עם צעירים שצמחו מתוך מערכת החינוך הזו והיום מקדישים את חייהם להמשכיות ולתת יד לילדים שהיו בעבר במצבם ולתת להם תקווה להצטרף כאזרחים שווי זכויות מכל הבחינות, כראשי משפחות לחברה הישראלית. אבל אני חושב ואני מאמין שגיוס משותף של המדינה והחברה האזרחית למען הילדים יכול גיוס כזה ליצור השפעה ושינוי מהותי. צריך לזכור שזה רק הגג, זו המטריה. הגדודים שיעשו את זה ושעושים את זה זה אתם. אני מודע לקושי האדיר, לפעמים הבלתי אפשרי של העבודה הזו, אבל גם לאתגר העצום וגם לסיפוק העצום שיש בהצלחה. אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם ולברך על הכנס הזה. אני מאמין שהרעיון הזה של דרך כפר, של החברה הטוטלית שבה בעצם כולם מחנכים, לא רק המורים, כולם מחנכים, מהמנהל ועד השומר בשער, הטבחית ועובד הניקיון והמורה והמחנך והבוגרים, כל אלה הם מחנכים והם שותפים למפעל גדול מאוד, מפעל שנועד להוציא את החינוך הישראלי לדרך חדשה. רואים פה מחנכים, מורים, מדריכים, אנשי משק, מזכירות, אנשי החזקה, דתיים, חילוניים, שמאלנים, ימניים, מבוגרים וצעירים, חיילים, ושכולם ביחד יושבים במעגל ולומדים ומעשירים אחד את השני. הדבר הזה הוא מאוד משמעותי ומסביר לנו כמה חשוב שמחנכים ילמדו ביחד ויהיו עסוקים בשאלות משמעותיות של הערכים היהודיים. במערכת חינוך אנחנו רואים לפעמים דברים מאוד מאוד מעניינים, שמוסד קטן מאוד משפיע על סביבתו. המושג הזה של magnet school באמריקה או בישראל משפיע מיד על סביבה. שיטה מסוימת מיד מתפשטת בלי צו מלמעלה. הייתה תחושה כאילו כולם עובדים באותו כפר. כולנו באותו מקום. הייתה ממש תחושה, לא יודע, בעיניי של איזה מטריה אחת גדולה. אבל אני חושבת שכולם כן הסכימו שאחד לא יכול בלי השני. You are our heroes. Everything that you do with these children is so important. And I understand now that the Village Way, what you're doing is preparing these young men and women to take their place in Israeli society. But what you're doing that's even more important is not only preparing them for the army, you're also preparing them to take their place as full and rich Israeli citizens. And not just Israeli citizens, but as Jews. And what I mean by that is you're teaching them the same Jewish values that have been so important to our people throughout the generations. הנושא של, תיקון עולם ותיקון הלב זה משהו יומיומי, זה מאוד נוגע לאנשים. זה משהו שאנחנו מתמודדים איתו בכפר כל הזמן.
אחד מורה שבאה ואמרה, הילדים צריכים להשקיע בעצמם, זה בסדר שהם יתעסקו בכיף שלהם, ואי אפשר לדרוש מהם כל הזמן לחשוב על אחרים, צריכים לטפח את עצמם ולהיות אגואיסטים, כי ככה הם יצליחו בחיים. מצד שני, כל אחר שנשמע של דוגמאות של ילדים שדווקא מתוך העשייה הם גילו את עצמם והם בנו את הביטחון העצמי שלהם והיו מוכנים יותר לצאת החוצה אחר כך. לזה שחינוך מוביל חברה, המשמעות שלו היום היא יוזמה לנסות להגדיר במציאות ימינו ייעוד משותף. ייעוד משותף לילדי ישראל, ייעוד משותף לחינוך, ייעוד משותף שמאפשר לכידות בסיסית שבלעדיה ייפרה עם. במקום שמעון המורים, הקשיבו המחנכים, אף אם הוא נראה לכם כסלע מרוב תלאות, ונראה לכם כי רק מכה תוציא ממנו מים, דעו כי צריך לדבר. צריך לחנך בתהליך ארוך ומתמשך. כי אם נקה, אולי נוציא מים כאן ועכשיו. אך ככה לא נגיע אל הארץ המובטחת. תודה והערכה רבה למדריכים, למורים, למחנכי הקבוצות, למחנכי הכיתות, לשינשינים, למורים החיילים ולמורות החיילות, לבנות השירות הלאומי ולצוות הטיפול, צוותי המשק, המנהלה, ההחזקה, הגינון, הביגוד, המטבח וחדר האוכל. תודה מיוחדת על עבודתכם ועל חוכמת החיים אשר אתם מביאים איתכם לעבודה, ובעיקר למפגש עם המתבגרים.